נכון? רגע, איך אנחנו נצלם איך שנראה את כולה? אוקיי, זה יתרון של זה. אתה תדע לך שאתה בתוך המים. אוי אוי אוי. תשים על הרגל פה שתהיה... רגל שם, הנה איזה חמודה היא נראית, יאללה, משהו. איך שאת מאיה. איך היא נהנית עכשיו, משהו. איזה כיף במים. איזה כיף במים. כמה, איזה תענוג. אמא מנקה אותי. עושה תסרוקת. אני לא יכול לראות הכל. לא, אתה לא תראה את הכל. בוא לפה. תזוז מה, מותר לך לזוז קצת. אתה צלם, לא? הצלם. אז יהיה ככה. כמה נעים לנו במים. טוב, מספיק. שלום. שלום. בואו נראה את הצמד חמד. עם ארוני ובת מאיה. תירס. עכשיו, מאיה. מירי חשבה שזה פופקורן. כן. מאיה בשלבי התעוררות. כן. תסכימי מרחח, תראו את הפרצופים שהיא עושה. כן. שלום אמא. שלום לאמא. תעשי זום אליה, את יכולה לעשות זום. איך? איפה אני עושה את הזום? פה? זום, פה, הנה, אלייך. זה אליי, אוקיי. אבל אל תסתכלי לה בתוכו ותעשי זום. זה הצילום של סבתא, תראה לי איפה הזום, אני לא יודעת, תעשה זום, אני כי לא הצלחתי לעשות זום. רגע, אוקיי, עכשיו אנחנו רואים. איזה יפות. כן, הנה. אוי. עכשיו אנחנו רואים פנים. את מרעישה בתמונה עם הכיסא נדנדה. עכשיו אבל אנחנו... הרעש מהיר אותה. היא רוצה להעיר אותה, עכשיו תראי איזה פרצופים. איזה פרצופים. אוי. אני מחכה. מה רוצים זה פרצוף של אני רוצה עכשיו. מה את רוצה? מה אני רוצה? אוי. מחיוך. עוד לא. עוד חודש, פחות. מה, את מפייקת? לא, אני מפיקת. יופה לך רעשן. יופה. קוקו. הלו. ייי. מאיה? כן. אבל אבא לא רואה שאת מחייכת, כי את לא מחייכת. תחייכי. קוקושי. קוקולה. יופה. נתפס לך השרירים בלחי? נתפס לך השרירים בלחי? כן, קטנטונת. יופה. אתה תפסת את זה שהיא זרקה את הרשת? כנראה שכן. יופי. הנה, קחי עוד פעם. עכשיו שמעתי צריך להיות יציב, אל תזוזי. את זזה. אני לא זזה. הנה, הרעשן שלה ביד, תתפוס את הרעשן. כן, יופי. מה זה? אריה. מה זה? אמא, יש רעשן ביד. היי, המצלמה שם. יופי. כן. תחייכי, כן. תחייכי. כן, בפעמון. תחייכי לאבא, אבא מצילי, תחייכי.
איך אני מחייכת?